השאלות, הצעת, הכל, אתה מרגיש כאילו אפריל עכשיו. תן לו בעניבה, תן לו בחליפה, תן לו בחפתים, ויהודה יהודה בשלום, יהודה יהודה יא יהודה, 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 יהודה יהודה יהודה, יהודה יהודה יא יהודה, יהודה יהודה יא יהודה. תן לו במה נשמע, תן לו ברוך הבא, תן לו ביהודה, ויהודה יהודה בשלום. יהודה, שיהיה לך המון הצלחה בהמשך, ואני חייבת להגיד לך משהו בנושא כלכלן, הוא זה שיסביר מחר מדוע הדברים שאמר אתמול לא התקיימו היום. אני בטוחה שבימים האלה אתה מבין את המשפט הזה. שיהיה לך רק בהצלחה ורק שמחה. יהודה, אני מאחל לך המון בהצלחה בתפקידך החדש. אני רוצה להודות לך על תקופה נפלאה מבחינת הישגים, מבחינה חברתית, רעיונות חדשים, הישגים שלא היו עד היום במחלקה ובגב בכלל. פרידה היא לא מילה נכונה, אנחנו לא ניפרד, אנחנו תמיד נשאר בקשר, עם בן אדם מיוחד תמיד נשארים בקשר. ותודה, המון המון תודה על כל התמיכה, על כל העזרה, ורק בהצלחה. איזה כיף לחזור הבית, רק אבא לא פה, יהודה הולך. יהודה, אתה עוזב. קודם כל אני מאחל לך בהצלחה. אני רוצה להגיד שלא כל יום נופל מפקד כמוך. אני חושב שהקודם שזכיתי לו היה חכמי, ככה שאתה נמצא בקבוצה איכותית וטובה. הרבה הצלחה. אני אשמח אם ניפגש בהמשך גם בתור פרטנר בעבודה, ושיהיה במזל טוב. יהודה, אני רוצה באמת לאחל לך הרבה הצלחה בתפקיד החדש. אנחנו לפני טיסה, לפני המראה, אנחנו מבצעים פה עכשיו את הבדיקות האחרונות. שיהיה לך הרבה בהצלחה, אהבנו להיות איתך ושמחנו על כל הכיף של הטיולים ביחד.
ורק כיף שיהיה לך, ותמשיך להצליח בבורסה גם כשהיא יורדת. יאללה, ביי. קוראים לי צביקה רפצקי, ואני ממים צבע. יהודה, בהצלחה בתפקידך החדש. היו 3 שנים מהנות. ביי ולהתראות. שמור על קשר. ביי, בהצלחה. יהודה, לסכם 3 שנות שירות באגף בקרי זה מאוד קשה בשני משפטים. אני רוצה להודות לך על היחס, על המסירות, על האכפתיות שהפגנת פה לכל החיילים. ולי באופן אישי, תמכת ועזרת לאורך כל הדרך. מודה לך מקרב לב ומאחל לך בהצלחה בהמשך הדרך. יהודה, היית מפקד, היית חבר, אדם שיודע לעזור מתי שצריך אותו. יודע לתת את התשובות הנכונות ברגעים הנכונים. אחרי 3 שנים איתך מאוד נהנינו מכל הטיולים, מכל האהבה, מכל הזמן ביחד. היית פה אחד המפקדים הטובים. מאחל לך המון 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 בהצלחה בתפקיד החדש שלך, ורק תהנה ממנו כמו שאני מאמין שנהנת פה מפקד על הגב שלנו. תודה רבה לך. בהצלחה. בהצלחה. הלו יהודה, שיהיה לך בהצלחה בהמשך, היית אחלה מפקד ותמיד תישאר אחלה של מפקד. אני הכרתי אותך מנוע חצי שנה ומאוד נהניתי ככה. שיהיה לך המון בהצלחה. יהודה, אנחנו רוצים למסור לך המון בהצלחה בהמשך דרכך בצבא, שתצליח. התנצלות על כל הבלגן שעשינו לך, ואני חושב שעשינו את הטיול וכל השהות שלך פה בגף מעניינת יותר. בשושן קיבלנו את הגף בקרשים, וכל הגיבוש שהכנסת לנו לגף עם כל הטיולים וכל המשחקים וכל הבלגן היה ממש כיף, ואנחנו לא נשכח אותך אף פעם, אתה מספר 1. אסף, אתה נכנס לנעליים גדולות, אבל אנחנו בטוחים שתעמוד בזה, וזהו. שיהיה לכם בהצלחה לשניכם. אינשאללה יהודה, יום אחד אני גם אעמוד במאמץ שלך. יהודה, רק רציתי להגיד לך, היית מפקד גף הכי תותח פה, בזמן שכל הבורסה ירדה, המניות של הגף פנו. למרות שלא הכרתי אף כדי גף אחר, אתה היית הכי טוב. תודה, באמת על תקופה מדהימה שהייתה לנו. היית כמו אבא בשבילנו. נדאג לזכות באליפות כדורסל גם בלעדיך, נשתדל. זה יהיה קל. זה יהיה פשוט. תבוא לעודד. ובהצלחה בתפקיד הבא. שיהיה לך בהצלחה. המון בהצלחה. בהצלחה! יהודה, רצינו להגיד לך בהצלחה והמון תודה על התקופה המהנה, ושכן, ירבו ויהיו עוד מפקדים כמוך, ואל תשכח של להיות מספר 1, זה מחייב. באהבה מחלקת סבל. יהודה, רצינו לאחל לך הרבה הצלחה בתפקיד הבא שלך. כן, המון בהצלחה. לקום, אני מבקש לקום. מזמינים אתכם עכשיו, בוא ותיכנס למרכז הרחבה, תתחיל לזוז, תיכנס לתוך הגוף, תהיה אורח. עזוב אותך שטויות וגינונים, קח כמה דקות, תתרווח. זה לא מתאים שאתה עומד כפוף ומכונס, נותן לי הרגשה שמבקר סרטים, נכנס צמוד לבר עם פרצוף מנוכר. גם אם תלך אני נשאר, תשתכר, תעשן, תעצום עיניים, או שתגיע כבר מראש עם בחורה או 2. תן לי סיבה טובה ללחוץ בשרפת, זה לא משנה שחברה שלך מבואסת ובחשבון הבנק כסף, לא